שלום וברכה וברוכים הבאים לעוד תוכנית של מקום לשאלה. היום אנחנו נטפל בשאלה, למה אסור להתחתן יהודי עם גויה או גוי עם יהודיה? מה הבעיה עם זה? הרי סוף כוסף כולנו בני אדם. מה, התורה גזענית? היהדות היא גזענית? חושבת שיש לה איזה גזע על שלא יכול להתמזג עם שאר העמים? מה הבעיה עם זה? תשובה. א', דבר ראשון, בסיס לכל שאלות למה התורה צוותה ככה או צוותה אחרת, למה צריך לברך ברכת המזון, למה צריך להניח תפילין ולמה צריך לשמור שבת. תשובה הכי בסיסית והכי הכי נכונה, שתמיד תהיה נכונה, ככה. כי אלוקים ציווה. ואם אלוקים אמר, אז אנחנו לא יודעים למה. כל טעם שאנחנו מנסים לברר בטעמי המצוות, צריכים קודם כל לצאת מנקודת הנחה, הסיבה היא ככה. ששלמה המלך בא ושאל על פרה אדומה, למה, מה הסיבה של פרה אדומה שצריך לעזות מאפר פרה אדומה על אדם שהוא נטמע בטומאת מת בשביל שיוכל להיכנס לבית המקדש? אמר על זה שלמה המלך, אמרתי החכמה והיא נפלאה ממני. הסיבה המרכזית למה אפר פרה אדומה מטהר, זה כי השם אמר, השם גזר עליו שהוא יטהר. למה אסור להתחתן עם גויה? קודם כל כי אלוקים אמר. עכשיו בואו ניכנס רגע אחת לטעם של המזווה ומאחורי העניינים, מה הטעם הפנימי של הדבר. אז קודם כל, ברמה הפסיכולוגית, צריך לדעת שברגע ששני בני אדם, שני זוגות, אפילו בלי שום קשר רגע אחת להלכה, ניקח שנייה אחת יציאה רגע אחת מתוך העולם היהודי וניכנס לתוך עולם תרבותי של שני אנשים שונים, שבאו מתרבות שונה, גדלו בבתים אחרים לגמרי, עם סגנון חשיבה מסוים, באים ונכנסים לבית אחד. ברמה הטכנית, זה לא יכול לעבוד בצורה כל כך טובה. אני אסביר למה אני מתכוון. הרי גבר ואישה, בשביל שהם יתחתנו ומסתדרו אחד עם השני, צריכים למצוא כל אחד את הבן זוג או את בת הזוג, שיש ביניהם את הכי פחות פערים ברמה האינטלקטואלית, ברמה החווייתית וברמת השיח. הם צריכים למצוא את הדומה ביותר, כמו שכותב רבנו עובדיה ספורנו, על הפסוק, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד, הוא אומר שהדומים מתדבקים זה לזה. זאת אומרת, האהבה היא מקרבת הדעות. ברגע שאנחנו חושבים אותו דבר, מכווננים לאותה מטרה, שתינו באים פחות או יותר מאותו רקע, מאותם חוויות, מאותם רצונות, אז הרבה יותר קל לנו להתחבר. אפילו נוצריה עם מוסלמי, או עם בודהיסטית עם נוצרי, שהם יתחברו ביחד, סביר להניח שמערכת היחסים שתהיה ביניהם, היא תהיה מאוד מאוד קשה ברמה של חיבור של שלום בית, של אהבה ביניהם. כמובן, אני מדבר רק אחרי הנישואים, ואחרי שהם כבר הקימו בית ביחד, ומנהלים אורח חיים משותף, שותפותי, ברמה הכלכלית של הבית, ברמה של גידול הילדים. רק אז מגיע לידי ביטוי הצורך הטבעי שלהם למקורות שלהם, למאיפה שהם באו, לעני האמיתי שלהם. אז לכן, לפני הניסויים בדרך כלל לא רואים את הפערים האלה, אבל אחרי הניסויים בדרך כלל הפערים הנכסים. מה קורה עם זוגות שהם מתאיסטים? מגדירים אותם כאין לנו שום דת. אנחנו לא דתיים, לא לכאן ולא לכאן. אז פה מגיע העניין התרבותי. אם הוא מגיע ממדינה מסוימת ואם הוא מגיע ממדינה אחרת, אז התרבות השונה שלהם גם כן יכולה לעשות אצלהם הרבה הרבה פערים. אז זה קודם כל ברמה הפסיכולוגית לדעת שכל ניסויי תערובת, בפרט מה שקורה היום בארצות הברית, היא ברמה מנטלית היא מאוד מאוד שונה, כי כל אחד גדל במקום אחר, בא במקום אחר, אז הרבה יותר קשה לגשר על הפערים אחר כך בתוך הבית. אבל בואו ניכנס רגע אחת לעמדת היהדות לגבי ניסויי תערובת. עם ישראל זה העם הנבחר על ידי הקדוש ברוך הוא, להיות בעצם לאור לגויים. אין לנו שום בעיה עם גויים. זה שהתורה באה ומצווה לא להתחתן עם גוי, זה לא בגלל חס ושלום שיש ליהדות סלידה מגויים, או חס ושלום רצון שיקרה להם רע. להפך. כתוב במשנה מסכת אבות, חביב אדם שנברא בצלם, כי בצלם אלוקים ברא את האדם. זאת אומרת, התורה באה ומצווה אותנו שהגויים יהיו חביבים בעינינו. כבדהו וחשדהו, זה נאמר על כל עניין, על כל אדם, גם על יהודים. אבל כן למצוא חביבות אצלהם. זאת אומרת, אין לנו שום עניין, שום בעיה עם הגויים. להפך. אנחנו מצווים להיות אור לגויים. לבוא ולעזור ולהועיל להם. ללמד אותם את שבע מצוות בני נוח. כשאני הייתי גר בארצות הברית, היה לי שיעור רק לגויים. שהיו מגיעים, והיו לומדים שבע מצוות בני נוח.
ואפילו יש בכותל המערבי, יש יהודי, חבדניק אחד שאני מכיר אותו, יהודי מקסים, שנמצא שם כבר 40 שנה, עוזר לאנשים ככה להניח תפילין, להתחבר לקדוש ברוך הוא, והוא יודע לזהות בין מי יהודי למי לא יהודי, ומי שהוא לא יהודי, הוא ניגש אליו בדיוק כמו שהוא ניגש לאנשים יהודים, רק הוא לא מניח לו תפילין, הוא מגיע לו עם פרוספקט של 7 מצוות בני נוח. בוא, כך, אני רוצה לעזור לך שיהיה לך חיים יותר איכותיים פה בעולם הזה. אז זאת אומרת, אין לנו שום דבר נגד הגויים. אבל, יהודי שלא מכיר את הערך שלו, את המקום שהוא נמצא בו, את מה זה להיות בן של אלוקים, ניתן לזה משל חיוור מאוד, אבל שקצת יתאר ויסביר את הדבר. תמינו לעצמכם, מלכת אנגליה, עליה השלום, זכותה תגן עליה, שנולד לה הבן שלה, צ'ארלס, או וויליאם, או אחד מהשמות של הנסיכים שהיו שם, וויליאם החליט להתחתן עם מישהי שהוא פגש ברחוב, בשכונה. איך זה יצייר את המלכות? הרי אדם שהוא בא ממקום של מלכות, הוא רוצה והוא צריך, מפאת כבוד המלוכה שלו, הממלכה שלו, וכבוד ההורים שלו בעצם, שהם המלכים, למצוא מישהו שהוא מאותם משפחת אצולה, מאותם משפחת מלוכה. אוקיי, אז מה תגיד? אז כנראה היהדות היא גזענית, ואנחנו מרגישים שאנחנו גבוהים וטובים יותר מאחרים. תשובה, שתי תשובות בדבר. דבר ראשון, זה לא נכון. כי כל גוי, כל אדם בעולם שרוצה להיות יהודי, יש לו גישה, יש לו אפשרות. הוא יכול לידי לימוד ההלכה, לימוד התורה הבסיסית של איך שיהודי צריך לחיות ביום יום שלו, לקבל על עצמו עול מלכות שמיים, על ידי ברית ועל ידי טבילה, להפוך להיות יהודי כל אחד מישראל ולהתחתן עם יהודיה כשרה, בת של אדמור או של רב גדול. אין שום בעיה טכנית שהגויים יהפכו להיות יהודים. כמובן, זה צריך לבוא, זה מועדון יוקרתי, אז צריך להיכנס לשם עם הרבה תנאים גבוהים. אנחנו לא מיסיונרים, אנחנו לא מוסלמים או נוצרים שבאים למכור, ואפילו מוכנים לשלם כסף בשביל שאנשים ייכנסו ליהדות. להפך, צריך להשקיע מעצמו הרבה. אבל, מאידך גיסא, הוא יכול להיכנס. תשובה שנייה, מה זה גזענות? נכון. אנחנו, עם ישראל, חושבים שאנחנו גבוהים מעל כל אומות העולם ברמה הרוחנית. אנחנו בני מלך, מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שנקראנו בנים להשם אלוקנו, בנים אתם להשם אלוקיכם, ושאר אומות העולם נחשבים כמו אזרחי המדינה. הם לא בני המלכות, אלא אזרחי המדינה, אם הם רוצים ומראים את עצמם, זה הם יכולים להיכנס לארמון, אבל לבינתיים אנחנו מעליהם. מה זה גזענות? זה אומר שאנחנו יותר טובים מהם, אז מה? כשאנחנו אומרים את המילה גזענות, ישר צורם לנו באוזן, כי אנחנו אומרים, מי היו הגזענים בעצם האחרונים שהכרנו, שהיה בא לידי ביטוי ממש הגזע שלהם? הנאצים, להבדיל מיליארדי הבדלות. היטלר, אימך שמו בשם זכרו, כתב במיין קאמפף, שצריך להוריד ולדלל את האוכלוסייה הנמוכה, הגזע המושפל, הנמוך, כמו היהודים, הצוענים, כל אלה שבעצם בעלי מומים או בעלי נטיות, שצריך להשמיד אותם לגמרי מהעולם, ואז מכוח האבולוציה הטבעית של העולם, התפתח גזע גדול יותר, חזק, עוצמתי יותר מהגזע הארי שלנו, הגזע הגבוה והחזק עם האדם הכחול שזורם לנו בורידים. בעצם, בא היטלר ואמר, אנחנו יותר טובים מהכלל, ולכן צריך להשמיד את כולם, או צריך לשעבד אותם אלינו, כי אנחנו יותר חשובים וטובים מהם. לעומת זאת, יהודי, הוא גם מרגיש את אותה חשיבות, להבדיל מירדי הבדלות. גם אנחנו מרגישים שאנחנו יותר גבוהים מכולם. אבל, מה אנחנו צריכים לעשות עם זה? האם בגלל שאנחנו גבוהים מכולם, כולם צריכים לשרת אותנו, צריכים להשמיד את כולם? או, בגלל שאנחנו יותר גבוהים מכולם, אנחנו מחויבים לעזור לכולם. לתת מעצמנו, לצאת מעצמנו, מהמקום שלנו, מגיע לי, ולחשוב על איך אני יכול להועיל לשאר, וייתם אור לגויים. זה ההבדל בין הגאוותן לבין הענב. מה ההבדל בין גאווה לענווה? שניהם באים מאותו יסוד. אני מיוחד. אני חשוב. שאלה מה אני עושה עם זה? הגאוותן אומר, אני חשוב, לכן כולם צריכים לשרת אותי. הענוותן אומר, אני חשוב, לכן אני חייב לשרת את כולם. זה לא גזענות. להפך. זה מלכות. יהודי שמבין מי הם אבותיו. שמבין מה היסודות שלו, מה השורש שלו. הוא לא יוכל לעקר את הדור הבא שלו. הרי יהודי שהתחתן עם גויה, הילדים שלו הם בהגדרה ההלכתית היהודית האמיתית, האותנטית, מה שאלוקים אמר, מה שהוא קבע בבריאה, הילדים שלו לא נחשבים יהודים. גם אם היא תתגייר לאחר מכן, הילדים שלו יעברו תהליך גיור,
בגיל 13 הם לא צריכים לעבור את כל התהליך הארוך, אם אשתו התגיירה כהלכה, אז הילדים שלו בסופו של דבר בגיל 13 הם רק צריכים טבילה, הקזת דם קטנה וקבלת עול מלכות שמיים, לא צריכים תהליך ארוך של לימוד, כי הם כבר גדלו בבית יהודי אם היא התגיירה כהלכה, אבל הם לא נחשבים כילדים שלו מבחינת הייחוס, הם לא יכולו להגיד עליו קדיש, הם לא נחשבים מיוחסים אליו. צריך להבין שזו השלכה נוראית, כי ברגע שאדם החליט להיות עם אישה גויה, חוץ מהמעשה עצמו, שהמעשה עצמו, אני לא חושב שזה הבמה לדבר על זה, אבל הזוהר הקדוש אומר על זה דברים נוראים, שאדם בא ולוקח בעצם את האפשרות שלו, את היכולת שלו למשוך נשמות מעולמות עליונים, הרי מה אנחנו עושים על ידי הגבר, שהוא בעצם מזריע את האפשרות ליצירת חיים ברחם האישה, הרי מה הוא מושך, ברמה הרוחנית, הוא מושך נשמות מגבוה, ושם אותם בעצם במקום שבו מתפתח העובר ברמה הגשמית. זאת אומרת, הוא מושך נשמה שבעצם מתלבשת באותה טיפה, ואז בעצם הוא מביא פה חיים לעולם. זוהר אומר, מן דעיל, מאותו אחד שמעלה בעצם את הקדושה שלו, את הנשמות הקדושות שהוא מושך מלמעלה, ושם אותם במקום שנקרא עבודה זרה, מקום שהוא זר בעצם, נקרא משכן הסתרה אחרה, ברגע שהוא שולח אותו בין אומות העולם, את הנשמה הקדושה שהוא משך מלמעלה, הוא בעצם לוקח את הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, את החלק האלוהי שיש ביהודי, ושם את זה במקום הכי תמה מבחינת הקדוש ברוך הוא שיכול להיות בעולם. זה לא שאני קורא לאישה הזאת תמאה, היא לא תמאה, אבל ביחס, במדרגות, כמו שישראל ליד כהן, ברמה של כניסה לבית המקדש, הוא נחשב תמה. אף על פי שהוא טהור גם מטומאת מת, הוא יכול להיכנס לבית המקדש רק לעזרת ישראל. אבל מקום שהכהנים יכולים להיכנס, ישראל לא נחשב, לא, הוא לא במדרגה הזאת שיכול להיכנס לשם. הוא לא מרגיש שפל בגלל זה, למה אלוקים לא עשה אותי כהן, הוא לא מרגיש רע בגלל זה, הוא פשוט מבין את ההיררכיה. ככה גם עניין יהודי וגוי. גוי לא יכול להיכנס לבית המקדש בכלל, לא לעזרת ישראל, לא לעזרת לוויים ולא לעזרת כהנים. אז לכן ברגע שהוא בא ולוקח בעצם את הקדושה שלו ושם אותו במקום נמוך יותר, זה דבר שהוא נורא בפני עצמו. כל שכן אם נולד ילד מזה, אם נולד ילד מזה, אין לו המשכיות. בן אדם שקצת מעריך את המקום שהוא נמצא בו, בפרט אישה יהודיה שמעריכה את המקום שהיא נמצאת בו, אף על פי שאם יוולדו לילדים הם יחשבו כיהודים, כי היהדות נקבעת על פי האמא, אבל עצם המעשה, מאיפה הנשמה הזאת של הילד הזה, מאיפה היא הגיעה? מאיפה נמשכה? הרי סוף כל סוף, הגוי, הוא, בגלל שהנשמה שלו, היא מחויבת אך ורק בשבע מצוות בני נוח. אז הקומה שלה, מהמקום שהיא מושכת את הנשמות, היא מאוד נמוך. לעומת זאת, יהודי, שהוא חייב ב-613 מצוות, שזה קצת יותר משבע, אז נמשכת הנשמה שהוא מוריד לעולם במקום הרבה יותר גבוה. אז אף על פי שהילד שלה מוגדר כיהודי, אבל מאיפה הנשמה נמשכה? עוד הפעם, שלא נבין לא נכון. גם נשמות של ילדים שבאו מן הגוי, אצל אישה יהודיה, יכול להיות שהם יעשו דברים גבוהים וגדולים, ואפילו יש אמורה אחת בגמרא שאימא שלו הייתה יהודיה והאבא היה גוי. כמובן, זה לא היה מרצון המעשה, אבל בכל מקרה יצא משם אחד מגדולי ישראל. אף על פי כן, כולם. כבר אמר לנו תנא דבי אליהו הנביא, הוא אמר לרב ענן, שהוא חיבר את הספר תנא דבי אליהו, שזה משפטים של אליהו הנביא, שהוא אמר לו. הוא אמר, אחד גבר ואחד אישה, אחד עבד ואחד שפחה, אחד ישראל ואחד גוי, הכל רוח הקודש שורה עליהם לפי המעשה. זאת אומרת, לפי המעשה של הבן אדם, כמה שהוא מנסה לתקן ולשפר את עצמו, הוא יכול להגיע לגבהים. אבל איזה כלי אנחנו נותנים לו, איזה פוטנציאל. לכן מי שמעריך את היהדות שלו, מעריך את עצמו, מבין שהוא בן של מלך מלכי המלכים, הוא יחפש בת מלוכה שתואמת לו. והוא ישמור על עצמו ועל הקדושה שהקדוש ברוך הוא הפקיד בידיים שלו, שלא לשים אותה במקומות שיצערו את הקדוש ברוך הוא מאוד. כשאנחנו מדברים על המצווה הזאת, שבפרט ביחסי אישות, אנחנו צריכים להבין שמדובר פה במצווה הגבוהה ביותר שקיימת בתורה. זו המצווה הראשונה שהאלוקים ציווה את האנושות, פרו ורבו ומילאו את הארץ. אין מצווה יותר גבוהה מהמצווה הזאת. ולכן כערך הקדושה של הדבר, זה כנגד זה עשה האלוקים. כך ערך התומעה שבדבר. דבר שלא עושים אותו, שאם עושים אותו בקדושה, זה המצווה הגבוהה ביותר, צריך להבין, שאם לא עושים אותו בקדושה, זה העבירה החמורה ביותר. אז לכן, אנחנו לא מדברים פה רק בעניין של מצוות ועבירות, בעניין של כמה אנחנו מייחסים חשיבות למי אנחנו, כמה אנחנו מבינים, שלא תהיה לנו שנאה עצמית, שאנחנו נבין שאנחנו עם ישראל, עם הקודש, פאר כל הדורות, שכל אומות העולם התפארו באומה הזאת, עם הספר, העם של אלוקים, העם שהביא את המצפון לעולם. ואנחנו נשמח במקום שלנו, אנחנו נדע להעריך את עצמנו ואת בני הזוג שלנו באותה רמה. תודה רבה על ההקשבה.